הצעה לסדר לדיון במליאה היום על תופעת הסתננות של מאגרי עבודה מהגבול הצפוני, יוזמה של חברי הכנסת אילת שקד וגדעון סער. אנחנו עכשיו מתבשרים שכנראה הדיון הזה יידחה, אבל בכל אופן ההצעה לסדר קיימת. איתנו בעניין הזה דוקטור יונה שרקי, מומחה למשפט בינלאומי, המרכז למדיניות הגירה ישראלית. מה נשמע? שלום רב, תודה רבה. אז כנראה שהדיון הזה יידחה, אבל בכל אופן הוא נמצא על סדר היום. אנחנו עוקבים במליאה, כי הוא אמור, לפי הסדר היום, הוא אמור ממש בחצי שעה הקרובה להתקיים. אבל בוא נדבר על זה, מה קורה בגבול הצפוני? למה בכלל חבר הכנסת צער וחברת הכנסת שקד בכלל פונים לדבר הזה, מעלים את הדבר הזה? אז המרכז למדיניות הגירה הישראלית פעל לאחרונה רבות כדי להביא, לדחוף את הדבר הזה לדיון במליאה. למעשה מה שקורה זה דבר כזה, שהגבול הצפוני הוא פרוץ. הוא פרוץ אף שמדובר בגבול שמור, בגבול מלחמתי. עם זאת, המסתיינים היום מסודן נעזרים בתשתית הקיימת שם במקום כדי להסתנן בעצם לישראל. אנחנו מזהים למעשה דפוס חוזר מזה שהיינו עדים לו בשנת 2010, המוקדמות של הסתננות מגבול מצרים. אנחנו עד היום מתמועדים כאזרחי מדינת ישראל עם ההשלכות של הוזלת היד של הרשויות בטיפול בסוגיה הזו אז. עשרות אלפי מסתננים נמצאים היום בישראל ללא אשרות וכן הלאה. ולמעשה, אנחנו היום ניצבים מול אותה תופעה שמתחדשת לה דרך הגבול הצפוני, דרך גבול לבנון, כאשר אנחנו עדים להסתננויות חוזרות ונשנות דרך הגבול הזה, כאשר מדינת ישראל, במקום לעשות שימוש בכלים, כלי ההרתעה הקיימים במסגרת החוק למדינת ישראלנות, על מנת להעמיד לדין את אותם מסתיינים, פשוט שולחים אותם לתריע, כפי שהיינו עדים בשנים האחרונות, אלא יש כאן באופן שיטתי הימנעות של הרשויות מלהכיל את החוק הזה גם ביחס למסתיינים מאוקראינה, מגיאורגיה, שמגיעים דרך גבול נתב"ג, מסתיינים שם דרך מאפיות שלמות שמסייעות להם בעצם לעבור את קו הגבול חזרה, סוג של החזרה חמה לקו הגבול, כדי שיחזרו מאיפה שבאו. זה לא רק האכיפה של מדינת ישראל, זה גם הידיעה של אותם מסתננים, שיש פה איזושהי מדיניות, ואני מערבת פה גם את מערכת המשפט, שעושה הנחות למסתננים, שאפשר להסתנן לישראל, ויש אי אלו הטבות שמתקבלות, והמתווים שמדינת ישראל, הנבחרי הציבור, רוצים לקיים, לא מתקיימים, וזה מייצר איזה שהם גורמי משיכה, מוקדי משיכה, כן, להסתננות. צריך להבין שמסתיין, הוא מגיע לכאן, ויש תשתית שלמה מאחוריו. יש משפחה שמסייעת, שבוחנת מה הולך לקרות, ובהתאם לזה, האם בן הדוד, האח, האחות וכן הלאה, יגיעו אחריו. השאלה היחידה שבעצם נשאלת זה מה יהיה תוכן שיחת הטלפון הראשונה שאותו מסתנן יעשה מישראל חזרה הביתה. האם טוב פה, קל להסתנן והכל בסדר, או שמה, חבר'ה, אנחנו צריכים שתעזרו לי פה כדי לשלם את הערבות לחזור הביתה. אז בעצם זו בעצם הסוגיה שבעצם עומדת לפחתנו, והשאלה איננה נוגעת אך ורק להסתננות מסודן או מאריתריה, כפי שהיינו עדים בשנים האחרונות, אלא יש כאן באופן שיטתי הימנעות של הרשויות מלהכיל את החוק הזה גם ביחס למסתיינים מאוקראינה, מגיאורגיה, שמגיעים דרך גבול נתב"ג, מסתיינים שם דרך מאפיות שלמות שמסייעות להם בעצם לעבור את קו הגבול, והדבר הזה בהחלט משתקף בכמות התיקים שמוגשות לבתי הדין. יש הצפה מטורפת במאות אחוזים, זה מופיע בדוחות של משרד המשפטים, של מאות אחוזים של עתירות, של הגשות מקלט וכן הלאה וכן הלאה, והדבר הזה למעשה מהווה סוג של הצפה של המערכת על מנת לנטרל אותה. ואנחנו בעצם ניצבים לנקודה שבה אנחנו צריכים לבוא ולהחליט האם אנחנו רוצים לטפל בסוגיה הזו באופן נקודתי ולמנוע את ההתפשטות הזו שעתידה להביא לנו עוד עשרות אלפי מסתננים לישראל, או שאנחנו בוחרים בשלב הזה להכיל את החוק, להיכנס לעובי הקורה ולהפעיל את מה שצריך על מנת למנוע את הגלים הבאים. חברים, אני לא מבין את האייטם הזה. לא יודע למה הבאת אותו. באמת, סליחה. כאילו, הוא לא רלוונטי. היום עד 12 בלילה... קודם כל, זה לא מנומס. היום? לא, לא. ארז, זה לא מנומס. תכף מבין על מה אני מדבר. נו. היום עד 12 בלילה מכילים ריבונות, שמעתי שהיא כוללת גם את הקו הירוק, ואז לא יהיו יותר מסתננים. הכל בסדר. לא, לא, אבל יש בעיה בגבול הצפון, תשמע, באמת. יש בעיה. מסתננים נכנסים לבית של תושבים. יש בעיה של ריבונות, ריבונות היא גם שמירה. את מעבר הגבול... דוקטור שרקי, בוא נדבר תכלס. יש גם עמותות שמסייעות להם. יש בית משפט שמסייע לזה לקרות.
כל הדברים האלה, וזה לא משנה כמה גדרות נקים וכמה חומות נקים, ראיינתי לפני שבועיים בערך את אחד מראשי המועצות בצפון, והוא אומר, זאת אומרת... והדבר הזה בהחלט משתקף בכמות התיקים שמוגשות לבתי הדין, יש הצפה מטורפת, במאות אחוזים, זה מופיע בדוחות של משרד המשפטים, של מאות אחוזים של עתירות, של הגשות מקלט וכן הלאה וכן הלאה, והדבר הזה למעשה מהווה סוג של הצפה של המערכת על מנת לנטרל אותה. ואנחנו בעצם נמצבים לנקודה שבה אנחנו צריכים לבוא ולהחליט האם אנחנו רוצים לטפל בסוגיה הזו באופן נקודתי ולמנוע את ההתפשטות הזו שעתידה להביא לנו עוד עשרות אלפי מסתננים לישראל, או שאנחנו בוחרים בשלב הזה להכיל את החוק, להיכנס לעובי הקורה ולהפעיל את מה שצריך על מנת למנוע את הגלים הבאים. חברים, אני לא מבין את האייטם הזה. לא יודע למה הבאת אותו. באמת, סליחה, כאילו, הוא לא רלוונטי. היום עד 12 בלילה... קודם כל, זה לא מנומס. היום? לא, לא. ארז, זה לא מנומס. תכף מבין על מה אני מדבר. נו. היום עד 12 בלילה מכילים ריבונות, שמעתי שהיא כוללת גם את הקו הירוק, ואז לא יהיו יותר מסתננים. הכל בסדר. לא, לא, אבל יש בעיה בגבול הצפון, תשמע, באמת. יש בעיה. מסתננים נכנסים לבית של תושבים. יש בעיה של ריבונות, ריבונות היא גם שמירה. ריבונות, ריבונות, היום עד 12 בלילה. בין המצב עכשיו לבין מה שהיה במצרים, ממצרים. למעשה, מה שמאוד דומה, זה שלמעשה מסתננים מגיעים, ואו שקולטים אותם ומשחררים אותם לרחוב, כמו שראינו שקרה כבר כמה פעמים לאחרונה. אתה שומע את זה, ארז? או שאנחנו פשוט עודפים אותם חזרה, ומחכים שהם יגיעו מהפתח של יד או מהפתח של מצד ימין ומצד שמאל. למעשה, ככל ואין הפעלה של הסנקציה, אז אותו מסתנן הוא בסוג של משחק בגן. ניסיתי מכאן, אני אנסה משם. אנחנו עדים לכך שלמעשה יש כאן מסתננים בישראל שהסתננו לישראל כבר הפעם השלישית והרביעית אחרי שהם גורשו מכאן. לדוגמה, מסתנן גיאורגי מגיע לישראל, מגיע לכאן בתור תייר, אחרי שפגע אשרת התייר שלו, הוא נשאר כאן. עד גבולות, רוצים לעשות לי גבולות ביהודה ושומרון. תעשו גבולות קודם כל בארץ ישראל, בצפון, בדרום, תמנעו כניסת מסתננים, תוציאו את אלה שנכנסו. אני בעדך, כן? אבל... ריבונות, ריבונות, היום עד 12 בלילה. בין המצב עכשיו לבין מה שהיה במצרים, ממצרים. למעשה, מה שמאוד דומה, זה שלמעשה מסתננים מגיעים, ואו שקולטים אותם ומשחררים אותם לרחוב, כמו שראינו שקרה כבר כמה פעמים לאחרונה. אתה שומע את זה, ארז? או שאנחנו פשוט עודפים אותם חזרה, ומחכים שהם יגיעו מהפתח של יד או מהפתח של מצד ימין ומצד שמאל. למעשה, ככל ואין הפעלה של הסנקציה, אז אותו מסתנן הוא בסוג של משחק בגן. ניסיתי מכאן, אני אנסה משם. אנחנו עדים לכך שלמעשה יש כאן מסתננים בישראל שהסתננו לישראל כבר הפעם השלישית והרביעית אחרי שהם גורשו מכאן. לדוגמה, מסתנן גיאורגי מגיע לישראל, מגיע לכאן בתור תייר אחרי שפגע אשרת התייר שלו, הוא נשאר כאן. מדינת ישראל תופסת אותו, הרשות תופסות אותו ושולחות אותו חזרה הביתה, על חשבון משלם המיסים כמובן. אותו מסתנן ששילמו לו כבר את הכרטיס חזור, חסך כרטיס. אז מה הוא עושה? אחרי שהוא חסך את הכרטיס חזור, הוא משלם את הכרטיס הבא ומסתנן לכאן לישראל פעם ראשונה. מגרשים אותו, הוא מסתנן פעם שנייה. מגרשים אותו, הוא כבר פעם שלישית פה, הוא מסתנן. למעשה, משחקים עם הרשות, עכשיו זה כרוך בעלויות עתק. לתפוס כזה מסתנן, לשים אותו במשמורת, לממן את תקופת המשמורת, לממן את הכרטיס טיסה, לממן את הליווי, כל הדברים האלו, זה עלויות עתק, כאשר מדינת ישראל, במקום להעמיד את האנשים האלה, להעמיד אותם לדין, לשים אותם במעצר, במאסר, בסופו של דבר, יש כאן, יש סנקציה בחוק, 5 שנים, 7 שנים למסתנן חוזר. אנחנו צריכים להבין שככל ולא יופעלו הסנקציות האלה, שקבועות בחקיקה הישראלית, ככל והרשות המבצעת לא תאכוף את החוק כפי שהמחוקק קבע אותו, אנחנו נמצאים במצב שההרתעה הישראלית קורסת בסוגיה הזאת. המרכז למדיניות, גיל, המרכז למדיניות הגירה הישראלית עוסק בעניין הזה המון זמן, ובעיקר השיח הוא סביב דרום תל אביב. אנחנו שומעים הרבה דרום תל אביב וכו'. אבל פתאום, וארז יודע שהמאבק בדרום תל אביב התרכז, הרבה בימין צעקו, בואו תהיו חלק מהמאבק, ובסוף נשארו שם כמה פעילים, שפי פס, דורון אברהמי ואחרים. היום בצפון מבינים את זה עוד יותר. הם הבינו את זה בעבר, אבל היום כבר ההצטננות בצפון זה נהיה כבר כמעט על בסיס יומי, נכון? או שתתקן אותי? כן, למעשה אנחנו...
אנחנו חשופים להסתיינות חוזרת ונשנית, אנחנו גם בגבול ירדן, על זה לא מדברים יותר מדי, אבל יש הסתיינויות קבועות, אנחנו יודעים את זה באופן ודאי. והדבר הזה הוא בהחלט מדאיג, מכיוון שאם גבולות מדינת ישראל, שהיא מדינה שהיא בסטטוס של מצב חירום, ובלי שום קשר לקורונה, הגבולות שלה פרוצים ברמה הזו, אז אנחנו בבעיה. אני לא מבין למה לא עושים את מה שעשו עד היום, פשוט לתת להם כרטיס, אוטובוס, לתחנה המרכזית בתל אביב, והם יישארו שם. עושים את זה. זה מה שעשו עד היום. ממשיכים לעשות את זה. ממשיכים לעשות את זה? בוודאי. בבקשה.